חושב על תופק? מה אני חושב על תופק? אני חושב על טופק. תן צבא, מה אני חושב? תהי נשמתו צרורה בצרור המפתחות. מגיע לו. ממני לתופק. מכיר את תופק הדניק? למה אתה חושב שגברים שמשלמים למאמני דנטים מטומטמים, אתה מפורסם, תמיד נשים ירצו להיות בסביבתך, תחדש לנו משהו שנהיה פחות מטומטמים? בטח כפרה עליך. אתה בטוח אוהב כמה? יותר מבחורה אחת. הרי היום הגברים של היום בתכלס חושבים מהזין. אז כולם יעני זה פוטנציאל של בגידה, נכון? יופי, כפרה עליך. אז אתה רוצה שיגידו לך כן סך הכל, נכון? כל בחורה שאתה רוצה תיגש אליה ותציע את עצמך. סביר להניח שהרוב יגידו לך לא. סבבה? אבל זאת שתגיד לך כן תרוויח, ואתה תצליח להשיג אותה רק בזה שאתה תלך ותשאל את כולם עד שתגיד זאת שתגיד לך כן, ואתה תאבד סוף סוף את הבטולים, כפרה עליך. זה הטיפ הכי טוב שאתה יכול. ללכת למאמן דייטינג שנראה כמו אחד שאכל כפות בבית ספר ודחף את הסוכריה בתוך הקש ושתה את זה עם הברד, זה בן אדם שלא יכול ללמד אותך להצליח בדייטינג. זה כמו שדור אקשטיין מלמד אותך להצליח בחיים. הוא יושב 24 שעות, עושה סרטונים שמספרים לך איך החיים שלו טובים. בן אדם שהחיים שלו טובים עסוק בלחיות אותם, בטח לא עסוק בלחלוק אותם. אתה מבין? כי אני רוצה שהחיים שלי יישארו יפים. יש לי זמן לבוא ולהגיד לך איך החיים שלך יהיו יפים. אם השקעתי כל כך הרבה זמן בחיים שלי בשביל להגיע לאנשהו, למה נראה לך שאני בזבז עכשיו את הזמן הזה בשביל שאתה תבין מה אני עשיתי במקום ללכת ליהנות ממה שהשגתי? זה שאתם נופלים בפחים האלה זה שלכם. כל מאמן דייטים, הכי פצוע פנים שיש, לא ראיתי דברים כאלה. אני אמן לך איך להשיג בחורות. איך משיגים בחורות, אתה יודע? זה פשוט. אני השגתי מלא בחורות. והם השיגו. הם פשוט רצו יותר מהר מהבחורות. כשאתה רוצה להשיג מישהי, אתה רץ יותר מהר ממנה. השגתי אותך. כפרה. תשמע, רון, אני מתבייש בדור שלי באמת מהחלום שלי לשנות דור מטומטם, להפוך אותו ליותר טוב. מה דעתך על זה שאמיר חצרוני פתח אונלי פנס? בגלל הבת זוג שלו שנפרד מן אחרי כמה ימים. בגלל הבת זוג שלו, מה, הם הזדיינו בלייב? יש אונלי פנס של אמיר חצרוני מפרגע? אני בן זונה אם אין לו זין 7 קילומטר. אם אתם שואלים אותי, אמיר חצרוני, דווקא אנשים שיורדים עליהם מלא ועדיין ממשיכים ועניינים, נראה לי יש לו ביצים, יש לו זין גדול, אחו שילינג עם וריד באמצע, אחי, על מה אתם מדברים? אמיתי? תעשה חיקוי של אמנון יצחק. תחכו מחר לפה מלא, יש לכם הפתעה. חיקוי של אמנון יצחק? סיימת? יופי, אני אסביר לך. למה תראה? מה זה אומר? זה אומר שאם אתה נכנס לחדשות וירוס ועושה סאבסקרייב, יעני משתמש רשום, אני מרוויח יותר כסף. אם עשית את זה בגלל תוכן אילומינטי, אז גם התוכן הבא יהיה אילומינטי, כי אני רוצה לעשות כסף. אם התוכן יהיה שקורונה, אז אני אעשה שקורונה. נו, כן, נו, יופי, סיימת? יופי. קל לעשות אותו. איך אתם קוראים לו? אלון מסק. בן, אתה מכיר את אלון מסק? אלון. אילון מסק. אם כבר אתם צריכים זה, קוראים לו אילון, תקראי לו אילון. הוא בא מקיבוץ. אתם מכירים את אילון מסק? אילון. שלום. שלום לכם. אני אילון מסק. אני יחצן פלצן מתל אביב. הוא יצא חבר חדש. אוי ואבוי, לא חורגה, חורגה. שלום לכם, מה את עושה? למה את... לא, לא. לא יפה, זה לא מכובד. אז לכי... בסדר, להוריד את זה בבקשה. מה לעשות? לשים לך סרט אחר. שנייה, אמא עכשיו יורדת, תעלה אתכם לחדר, תשים לכם סרטים שאתם רוצים. אולו צ'קבולו. בסדר, שנייה, תמתיני. הנה, עברת לבד, מה עשית?
מה עשית? הנה, עבר לך לבד, אז מה את סתם? חביביאן. חביביאן. בואי לפה. בואי ליד אבא. חביביאן. אני חביביאן. מה? חבי? אי? יאן. חבי? יאן. אי? יאן. חביביאן. בסדר, את יודעת. את אומרת חביביאן, אני לא מתעסק. אבא, תעביר לי. מה את רוצה? לא לגעת. אם את רוצה שאני אעביר לך, לא לגעת. תשים לי סרט עם חביביאן. סרט עם חביביאן? כן. איפה אני אשים לך סרט? את רוצה לראות קליפ של אבא עם חביביאן? יש לאבא קליפ עם חביביאן.